חשוב מאוד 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 לטפל בתפוחים רקובים בארגון. תפוח רקוב זה עובד שמרעיל את השאר, שיודע לדבר על הארגון, לדבר על החברה ומסית. אני חייב להגיד משהו בנוגע לזה. אני נתקע לפעמים במנהלים שהם רואים עובד כזה, אז הם אומרים, טוב, אני אוריד ממנו עבודה, אני אתן לו קצת יותר זמן פנוי, וזה אני אלך לקראתו, ומה שאתם גורמים זה בדיוק ההפך. אתם נותנים לו יותר זמן להרעיל, יותר זמן ללכלך ויותר זמן לפגוע לכם בעובדים אחרים ולקחת אותם אליו. אם אתם נתקלים בעובד כזה, אתם צריכים לקחת אותו לשיחה אחד על אחד, להבין למה הוא ככה, באמת, אבל גם אם אתם לא מצליחים להבין, זה לא אומר שאין סיבה. זה אומר שאתם צריכים לקחת אותו יום אחרי זה עוד פעם לשיחה, ועוד יומיים עוד פעם לשיחה, ולהבין מה הנקודה האמיתית שבגללה הוא נהיה ככה, ולפתור את אותה נקודה. אם לא הצלחתם לפתור אותה, תלמדו גם מתי לשחרר. גם אם הוא מוכר כביכול טוב, הנזק שהוא עושה לא מכפר על זה. אם מישהו עושה לכם נזק מתחתיכם בארגון שלכם, אתם חייבים לטפל בשורש הבעיה או להחליף. אי אפשר להשאיר ככה ולצפות שזה ייפטר, כי בסוף מה שקורה זה שכל העובדים יקומו עליכם.